היי, בסרטון הבא נראה תרגיל בסיסי במשפט היסודי. אז התרגיל לנתונה פונקציה f גדולה x שהיא האינטגרל מ-0 עד 3x מינוס 2 של סינוס פי חלקי 2 כפול t בריבוע, כל זה dt, מצא את f טאג בנקודה 1. יש פה 5 תשובות, עוד מעט נחשוף את הנכונה. אז איך קוראים באופן כללי אינטגרל, כן? יש לי מ-a עד, בוא נקרא לזה gx, f של t dt. איך אני גוזר את הדבר הזה לפי x? אז הנוסחה אומרת לי, כאילו, לגזור, בגלל שזה פעולה הפוכה לאינטגרל, זה להעיף את האינטגרל, להציב את הנקודה, ובגלל שזה לא היה x, אם זה היה x, אז היה f של x, וזה נגמר פה, עם הכתוב פה x. בגלל שזה פונקציה של x, אז מכלל השרשרת, אנחנו גם מבינים שאנחנו צריכים להכפיל בנגזרת הפנימית. בוא נעשה את זה, כן? אז f טג של x, בוא נמחק ונעשה את שוב הצבה והכפלה בנגזרת פנימית. אז הצבה ומכפלה בנגזרת הפנימית, כפול 3. וזהו, פה בעצם סיימנו, פה עכשיו רק להציב את הנקודה. אז נתק בנקודה 1, אם נציב פה 1 אז זה יוצא כאן 1, כפול פי חלקי 2 זה פי חלקי 2, אז זה סינוס פי חלקי 2 כפול 3, סינוס פי חלקי 2 זה 1, ולכן התוצאה היא 3. אז כשאנחנו הולכים לתוצאות, כמובן שכל אלה לא נכונות. הנה, לא נכון, לא נכון. זאת היא התשובה שלנו. יפה. אז פה אנחנו נסיים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה. חתכתי.